ריש, מה את עושה? מה זה יוגה? את לא יודעת יוגה. אני יודעת יוגה, פשוט ממציאים חיות במצבים, ואז זה יוגה. לפעמים רוצה חופש מהילדים, אף פעם לא יציעו סתם, אז פיתחתי תחביבים. לפעמים זקוקה לשקט מהחיים, גם אני ככה מרגיש, אני לא יודע מה עושים. אנחנו ממיסים שוקולד על הרצפה, רוצים להצטרף? אנחנו עושים יוגה, סבתא. כלבלב הפוך, שועל בפוך, פרפר סמוי, אייל ימוי, לביאה שקיבלה מחזור בפעם הראשונה, וחמור שמנסה להכניס את הראש למלונה, למרות שהיא קטנה והראש שלו גדול. טוב, אפשר להסיק עם החרא הזה, הם הלכו.